שלום, שמי אמיר דרורי, אני מתכנן פיננסי לאנשי עסקים בעלי הון פנוי להשקעה של מעל מיליון שח. אני נמצא כרגע במקום מאוד מרגש, זה הכנס לתאוצה עסקית של אמיר ארדוף, ופגשתי חבר קרוב, יניב זייד, ורציתי לשמוע מפי יניב מה דעתו או מה הוא חושב על עקרונות ההצלחה של אנשים שמצליחים בדרכם. כשאני פוגש אנשים שרוצים להצליח בהשקעות בחייהם, הם אומרים לי, אני רוצה תשואה מקסימלית וסיכון מינימלי. בעצם רוצים את שני קצוות המקל. איך גורמים לאנשים להתחבר למה שהם בעצמם ולהבין שהם לא יכולים להשיג את התשואה המקסימלית, אלא חשוב להם יותר לשמור על הכסף ליום סגריר, כמו שאמרת. אז קודם כל, כולנו שונא סיכון, ככה בנויה כלכלה, זאת אומרת רובנו, ואין דבר כזה סיכון, סיכוי בלי סיכון. חייבים להשקיע, לסכן את הכסף לפעמים. כל פעילות שאני עושה ועשיתי, אתה קודם כל משקיע כספים. גם כנסים כאלה שאנשים חושבים שאני גם מארגן כנסים כאלה, ואנשים חושבים שאני מיליונר אחרי כנס כזה, אז לפעמים, שנינו יודעים שלפעמים אתה יוצא מאוזן, לפעמים אתה מרוויח קצת, לפעמים אתה מפסיד קצת, אבל העיקר פה זה לא הכנס עצמו, אלא זה הפעילות של ההמשך. וגם כל מוצר, לדוגמה, ספר שאתה משקיע בו, אתה קודם כל משקיע ואתה נכנס, נקרא לזה, על הפרויקט הזה למינוס, ואתה צופה פני עתיד. זאת אומרת שהחשיבה פה לטווח ארוך. אני מסתכל על זה שכל באדם שהוא מצליח, הוא בעצם רץ מרתון, והוא צריך לחשוב לא על היום של מחר. אגב, כל עצמאי, שמתחיל את הדרך, אז בהגדרה הוא יהיה במינוס בהתחלה, כי יש הוצאות של כרטיסי ביקור ומשרד וכו' וכו', עוד לפני שהכנסת כסף. אז בהגדרה אתה קודם כל משקיע, אתה בעצם לא מוציא, אתה משקיע כדי לקבל בהמשך. אז צריך אורך רוח, צריך סבלנות, צריך להבין שזה ריצה למרחקים ארוכים. והכסף הגדול יבוא, אם אתם ממוקדים ואם אתם עושים את הפעולות הנכונות, הכסף הגדול יגיע בסוף. אבל בתור התחלה צריך באמת, א', לחסוך קצת ליום סגריר, וב', להשקיע, לדעת להוציא כסף. כי זה לא שאתה תוציא מינימום של כסף ותקבל מקסימום. אתה צריך להשקיע כדי לקבל אחרי זה בחזרה פי כמה.